לירון, אם אתה... דברו 300 שקל ותחלק בתח. לירון, אם אתה מת, אתה נותן לי את ה-50 שקל? הפלפל בתחת תהיה שהוא יחרבן. לירון, אם אתה מת, אתה נותן לי את ה-50 שקל? אם אתה מת, אתה מות טוב. מתמקד במיטה. יאללה. איך? בלי הפסקה? צלם את הפלפל. שתי פלפלים בלי הפסקה. לירון, אם מפנים אותך, אתה אומר שאני בא איתך, למה אני חייב לערוך מפה. 3. איזה מהם הוא יאכל ראשון? זו השאלה. הימני או השמאלי? אתה מעצבנים אותה? כל הוא לקח אותה, זה ביד שלו. תרשום שזה מקופלת. חריף. תרשום שזה מקופלת, לירון. קופה. הוא אוכל את זה כמו גמבו, הוא בסוף יאכל רק חריף. אני אחנך את המרוקאי הזה. אלביס. יצא לך כבר קקי, תגיד. צלם אותו פנים, כאילו, פנים. הלוואי והייתי רואה איזה שחור לבן, לא רואה את הפרצוף האדום שלו. לא רואה מפה כלום. תעבור לצד שני. תעבור לצד שני, תעבור. איזה תינופת. תקראו את הלשון הסגולה שלו. לשון של גבעתי. זה מרוקאי. כן שיקעתי, כן שיקעתי. זה מרוקאי. ככה אני אוהב אותו. נשיקה חמה. בסדר, המפגרים עובדים במדבר, זה לא כלים נופלים מדי פעם. בוא, פיד, אל תעצבן אותו, יתפול לך את הראש בקיר. אחי, זה כמו בסרט לב אמיץ. תן לו באמת גבינה. תוציא את הלשון, לירון. לירון, תוציא את הלשון. למה לימון? מוריד חומציות. להפך, יש בו חומציות. לירון, תכניס את הפה שלך פה, לירון. למה? לירון, זה קר. באמת. קר. לירון, קר. לירון, אכלת בשר. זה אסור לך אכלת בשר. אכלת בשר, גוי! הוא חצרת. עבר 3 שעות, עבר 3 שעות. עבר, דחקתי את זה. תדעו שלי.
הוא מוצץ גבינה. מוצץ גבינות. הוא מקרר את מקור ה... תראה איזה קנצו. מה? אני גם? איזה סבא. אתה יודע שמשהו חם הוא נהפך לבן בסוף, אתה יודע. נכון שלומי? שלומי, אחרי אדום בכחול, אחרי כחול בלבן. בחום. זה מה שעושה בן אדם בשביל 50 שקלים. היית מבקש ממני, הייתי מלווה לך. תודה. אין לי בעיה, יש לי הרבה כסף. העיקר הריקוד שלו. דרך אגב, יש עוד רבע שעה לסיים את המטבח. זה שחטת את כל האימונים האלה, מה אתה מפגר? אלכסי הכין לו מעדן. אלכסי, איזה מעדן הכנת לו? קבל את הקטע הבא. קבל איך הוא היה אתמול שעה. לירון, זה חם? הוא מחמם את המים. זה החוטה עכשיו לשלג. לירון, שניצקי תדוג אותו, שניצקי. זה כמה שזה מגיע, זה מביא חייבה. אתה בטוח? מיץ לימון. מיץ לימון טבעי. 100% לימון. תראה, אם היית עושה לו חרא, היית אומר שזה עובר מהכסף. מה זה פה? שלא יהיה רק טוב. איפה לירון? לירון, אתה לא לשמור עכשיו. שלא יהיה... תארו לכם, היה התקפת מפמ"רים. איזה יש לך כפות? לא. אני בטוח שהם הגיע ראשון להם. אכלת, סבלת קצת, אבל קיבלת את ה-50 שקל. אם מאבד 50 שקל הבא. ואיך ההרגשה עכשיו? תרד על השעון. הוא עושה 60 שקל. תרד, מה הוא עושה? 60 שקל ב-20 דקות. בעזרת 3 פלפלים וצוות לעניין.